חברת חשמל שלחה לי מסרון שעליי לבצע קריאת מונה עדכנית. כשהתקשרתי לחברת חשמל וכשדיברתי עם הוועד לפתוח את דלת מונה החשמל, אמרו לי בוועד שלפני יומיים בוצע קריאה של המונים. אז דיברתי עם חברת חשמל והם אמרו לי שהקריאה לא הוזנה עדיין למערכת, והקריאה האחרונה היא על פי הערכה מחודש מאי, לא מעכשיו מחודש יולי. אז שוב ביקשתי מהוועד לפתוח לי את הדלת של מונה החשמל ועוד מעט פותחים, ואז זה בצע את קריאת המונה ואשלח להם לפי הקישור שחברת חשמל שלחה לי. אז מה אתם אומרים על חברת חשמל? אני חושב שזו ביקורת לקוח סמוי, ציון מ-5 מ-10.